חבורה של משוגעים בחדר, אני מושך לי כיסא ומתיישב, מדברים עם עצמם ומדברים בעדר, הבגדים לבנים, המסדרון נושר. יש אחד עם מבט כל כך רומנטי ואחר עם מבט כל כך חסר, וכולם שואלים אותי למה באתי ואני לא עונה, אני לא זוכר. יש אחות בלבן שעושה עיניים לבחור שמזיל את הריר לאט, ומשוגע שמספר איך אשתו בינתיים לא הגיע לראות אותו כמעט. היי היי מרמרטיני טוען שהוא לא בחדר ונוגע קלות בקצה הכיסא, האחות מבטיחה שיהיה בסדר שכולם עכשיו פה בחדר הזה. הוא חושב חושב בזרדית העין, סימנים של חושה עושים לה טוב, ואני לא אמרתי מילה עדיין, מרמרטיני בוכה בפיהוק הטוב. את עצמי לחדר כשהכל מסביב כל כך לבן, לשפוך את הלב זה כל כך בסדר, איך השקט הזה תקוע כאן. מבטים נעוצים בי מן כל העבר וציפורן בורטת על בגד גס, חבורה של משוגעים בחדר, אני מושך כיסא ומתיישב. משאבים מלטפים את חולי הרוח, יקשרו אותו שוב אם הוא שוב יצעק. די!